כאשר אני מצלם, אני לא יודע למה, אני הולך ברחוב עם המצלמה ויש משהו שתופס את עצומת לב שלי בלי שאני מסתכל, ואני מנסה לצלם בלי לזהות, כי אם אני מזהה, בעצם המנטל האינטלקטואלי מגיע כמו סוג של צעיף או שכבה ביני והמציאות. אני מצלם, אחר כך אני מסתכל ואני יודע מה אני צילמתי. ככה אני תופס את הבלתי נראה ולא רק מה שאני רואה ומזהה. הספר הזה נקראת פוטוסופיה, הוא שילוב בין שני עולמות ושני שפות שונות. הפילוסופיה, אהבת החוכמה, הטקסטים, המילים, לא כדי לתת תשובות, אלא כדי לגרום לבן אדם לשאול לעצמו את השאלה, המשמעות של החיים, המשמעות של העולם, למה, מה אנחנו עושים כאן. והתשובה נמצא בתוך כל אחד מאיתנו. זה תהליך שכל אדם צריך לעשות, כל פילוסוף. הצילומים. הצילומים מראים בדרך כלל את הנראה, מה שהדשה לוקחת. אבל אני מנסה דרך הצילומים להראות את הבלתי נראה, מה שקיים מעבר, כמו סנט אקזופרי אמר, העיקר הוא בלתי נראה לעיניים. כלומר, צילום טוב, תמונה טובה, היא עבורי תמונה שהבן אדם מבין ולא מבין לגמרי, בו קיים סוג של מסתורים, סימן שאלה מסוים, שאלה בתור הטקסט, שאלה בתור התמונה, שניהם ביחד, ואני חושב שכאשר הבן אדם קורא את הטקסט ומסתכל על התמונה, הוא צריך לצאת מכאן עם סימן שאלה בתוכו, בתוך הלב, ויגרום לבן אדם בעצם להמשיך עליו ולמצוא את התשובה בתוכו. זו בבחינתי פוטוסופיה, והספר הזה שמתבסס על העיקרון הזה כולל 21 תמונות, 21 שאלות, המטרה בעצם שכל אחד יצא אולי לא עם תשובות אלא עם רצון עמוק וצורר בלב למצוא את התשובות שהספר הזה עולה להאיר בדורם.